סימן קפ"ו, סעיף א'. בסעיף א' עוסק השולחן ערוך בנשים בברכת המזון. האם החיוב של נשים בברכת המזון הוא מדאורייתא או רק מדרבנן בלבד? ודאי שנשים חייבות לברך ברכת המזון. השאלה היא, האם חיובה בברכת המזון הוא מדאורייתא או רק מדרבנן? מצד אחד, אין שום סיבה לומר שנשים לא יתחייבו בברכת המזון מדאורייתא, כי הרי ברכת המזון זה לא מצווסעשה שהזמן גרומה. ברכת המזון היא מצווסעשה שאין הזמן גרומה. ומכיוון שכך, לכאורה נשים חייבות בברכת המזון מדאורייתא. אבל מצד שני, כתוב בתורה, ואוכלתו וסובותו וברכתו את השם אלוהיך או על אורץ התועבה אשר נשאת לך. נשים לא קיבלו חלק בארץ. אז אולי, מאחר ש... וברכתו את השם אלוהיך או על אורץ התועבה אשר נשאת לך, מכיוון שנשים לא קיבלו חלק בארץ, אולי הן פטורות מדאורייתא מברכת המזון. מה נפקא מינה? אם נשים חייבות מדאורייתא, נשים חייבות מדרבנן, מה נפקא מינה? הנפקא מינה, האם נשים יכולות להוציא איש שחיובו מהתורה? איש, זכר, שאכל פת בכמות של כדי שביעה, השאלה היא האם נשים, אישה, האם יכולה להוציא אותו או לא. אם החיוב של אישה הוא מדאורייתא, אז אישה יכולה להוציא איש. אבל אם החיוב של אישה הוא רק מדרבנן בלבד ולא מדאורייתא, אז היא לא יכולה להוציא איש בברכת המזון. למעשה, השולחן ערוך מביא, כמו שנקרא, נשים חייבות בברכת המזון, זה ודאי, וספק אם הן חייבות מדאורייתא ומוציאות את האנשים, או שחיובם של נשים בברכת המזון הוא רק מדרבנן, והן לא מוציאות את האנשים. מה להלכה? מה ההכרעה? מוציאות או לא? המשתבר מביא כאן, מפני שהוא ספק, נקטינן דאין מוציאות את האחרים שאכלו כדי שביעה. מכיוון שהוא ספק, נקטינן שנשים לא מוציאות את האנשים אם האנשים אכלו כדי שביעה. לכאורה יכול להיות גם נפקא מינה נוספת. מה הדין, אישה שמסופקת אם היא בירכה ברכת המזון או לא? אם החיוב של נשים בברכת המזון הוא מדאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא והיא חייבת לחזור ולברך. אבל אם החיוב של אישה הוא רק מדרבנן, אם האישה מסופקת אם היא ברכה ברכת המזון שלא תחזור לברך, כי ספק דרבנן לכולי. אבל המשתבר מביא כאן נידון בעניין, מה הדין בספק ברכת המזון של אישה. ונעבור לסעיף הבא, סעיף ב'. בסעיף ב' עוסק השולחן ערוך בקטן. קטן אומר השולחן ערוך, החיוב שלו בברכת המזון הוא רק מדרבנן בלבד, לא מדאורייתא, מדין חינוך. וקטן יכול להוציא גדול רק באופן שהגדול גם הוא חיובו בברכת המזון הוא רק מדרבנן. באיזה אופן? באופן שהגדול לא אכל כדי שביעה. גדול שלא אכל כדי שביעה, קטן יכול להוציא אותו. כי אז החיובים שלהם שווים. הקטן החיוב שלו מדרבנן, הגדול החיוב שלו רק מדרבנן. כי הוא לא אכל כדי שביעה, אז הקטן יכול להוציא את הגדול. מה הדין קטן שאכל פחות מכדי שביעה? האם הוא יכול להוציא גדול שהחיוב שגם הוא לא אכל כדי שביעה? הקטן לכאורה זה טרי דרבנן, דרבנן אחד שהוא קטן, דרבנן שני שהוא אכל פחות מכדי שביעה, והגדול זה חד דרבנן, רק מה שהוא לא אכל כדי שביעה. האם טרי דרבנן מוציא חד דרבנן או לא? המשתבר כאן דן בזה. והוא אומר שיש בזה דעות בין הפוסקים ויש להחמיר. אני אקרא בפנים את הסעיף, קטן חייב בברכת המזון מדרבנן כדי לחנכו. והאי דבן מברך לאביו, מה שכתוב שבן קטן יכול לברך ולהוציא את אביו, כשלא אכל כדי שביעה, שאינו חייב אלא מדרבנן. ונמשיך לסימן הבא, סימן קפ"ז, אומר השולחן ערוך, יש אומרים, ברוך מסביע לרעבים. המשתבר מסביר שהיה כאלה שנהגו לפני ברכת המזון לומר, ברוך מסביע לרעבים. ברוך השם שמסביע את הרעבים לפני ברכת המזון. ואין לאומרו, והמוסיף גורע. למה? כי הוא משנה ממטבע שטבעו חכמים. חז"ל לא תקנו את הנוסח הזה.
אז אסור לשנות מהמטבע של חז"ל תקנו בברכת המזון. עכשיו מביא השולחן ערוך ברכה, ברכת המזון מקוצרת. אדם שמחמת סיבה כלשהי לא יכול להגיד את כל ברכה ראשונה של ברכת המזון, אז יש לו ברכה מקוצרת לברכה הראשונה של ברכת המזון. מה יאמר? אם אמר במקום ברכת אזן, בריך רחמון מלכו מורי דאי פיתו, הדין הוא שיצא ידי רחובה. ויש אומרים שצריך גם שיחתום בריך רחמונה דזן קוילו. בקיצור, אפשר לומר את הברכה הראשונה של ברכת המזון בקצרה ממש, גם לא בלשון הקודש. בריך רחמונה, אז בריך רחמונה מלכו מורי דאי פיתו. נחלקו הדות, האם גם צריך לחתום? מה החתימה? בריך רחמונה דזן קוילו. אזונס הקויל, זה החתימה. נחלקו השיטות, האם גם צריך לחתום או לא. אבל ודאי שיש אפשרות של ברכת המזון, ברכה ראשונה מקוצרת. המשנבור אומר שגם כל ברכה וברכה בברכת המזון, רק להזכיר אותה מעט, גם יוצאים מזה בדיעבד. לברך ככה עם הקטנים המשנבור אומר, ילדים קטנים, כדי להרגיל אותם בברכת המזון, לקחת מכל ברכה וברכה קצת, וככה להרגיל אותם בברכת המזון.